פוסט מספר 156, אני מתקדם או הולך אחורה. לתעד כל דקה בתודות או בהצלחות. לעתים נראה שאנחנו לא מתקדמים בחיינו וצועדים צעד קדימה ואז שני צעדים אחורה. אבל כל דקה בחיינו אנחנו עושים צעדים משמעותיים קדימה. מי שחושב שאנחנו לא מתקדמים קדימה, זו המערכת השיפוטית שלנו. אני הבחנתי במערכת ההרסנית הזאת כבר לפני כמה שנים, ואני לא נותן לה זכות קיום בתוכי. אני יודע שכל יום בחיים אני ממשיך להתקדם, כל פעם קדימה עוד ועוד. במרץ התחלתי את המסע שאני מתאר בבלוג הנוכחי. הוא לא מתקדם בקצב שתכננתי, אבל הכי חשוב הוא מתקדם. וכל יום הוא התקדמות והצלחה אדירה. בתחושה האישית שלי כל יום מתקלפת ממני שכבה של כאב, כישלון וחוסר הצלחה. וכל יום אני בעצם מתכסה בשכבה נוספת של ההגנה, תקווה, שמחה ודרך מלאה בהאזנה לעצמי. הלקאה עצמית. משום מה ב-99% מהמקרים שאנחנו פוגשים אנשים אחרים, או לעתים אני גם מסתכל במראה, הוא מגלה שתמיד אנחנו קודם כל חוטפים אש צולבת מעצמנו על דברים שלא עשינו בחיים, לא הספקנו, לא ביצענו כהלכה. סוג של שיפוטיות עצמית. ברוב המקרים המחמאות גם לא יגיעו. אלא אם כן אנחנו נוכל להסתכל בעיניים בדפוס הזה ולהגיד לו, בבית הזה אין לך קיום. שיפוטיות של הסביבה. נראיתי ילד, הסביבה של הורים, דודים ועוד דעות מוקדמות אחרות בסגנון הזה. אם לא עשית את היעד עד הסוף, זה אומר שלא עשית כלום ואין לך הישגים שאתה באמת יכול לספור. לדוגמה, אם התחלת להרוויח כסף בעסק משלך, ואז אין לך את הסכום שמכסה אותך חודשית, זה אומר אין לך זכות קיום בתור עצמאי ולך תהיה שכיר. התחלת לרדת במשקל, אם לא הגעת ליעד שהרצוי שאתה רוצה להגיע אליו, אז בעצם אתה לא עושה כלום בנושא הזה. אם התחלת ללמוד משהו שמעניין אותך, ואם לא סיימת את הקורס ובעצם, אז אנשים מסוימים יגידו לך שאתה בעצם לא אוחז בשום ידע בתחום הזה שלמדת. רשימת מטרות ומשימות. כל מטרה שאנחנו רוצים להגיע לה, חשוב שיהיה לנו בצ'קליסט עם רשימת משימות קטנות. פה בבלוג הזה יש לי רשימת מטרות ארוכות, שכולם מחולקות למאות משימות שאני רוצה להגיע אליהן. וכל הזמן אני מסמן עוד וי ועוד וי בשורות הקטנות האלה, שיש לי מאות כאלה, ואז אני כל יום רואה שבעצם יש לי מלא התקדמות. גם אם לא הגעתי ליעד שאני רוצה להגיע, אבל עשיתי עוד איזה צעד קטן קדימה, לתוך המשימה הגדולה, המטרה הגדולה, החלום הגדול. ואז כשאני מסתכל אחורה אני רואה שהיה לי מלא התקדמות, גם אם זה לוקח מלא זמן. תודות / הצלחות. למי שעוקב אחרי בתהליך האישי שלי, אני כל יום מתעד 3 הצלחות שהיו לי ב-24 שעות האחרונות. מן הסתם אני כבר אחרי 155 פוסטים, כפול 3, זה כבר כמה מאות של הצלחות. אז קשה להגיד שלא היה לי התקדמות, כי אני כל הזמן רואה את הרשימה הזאת הולכת וגודלת ועוד ועוד ועוד. וזה דבר מדהים לראות את זה. לסיכום, במבט לאורך שנים, ראיתי שאני לא היחיד שחוטא בשיפוטיות הזאת, השיפוטי ההרסנית הזאת לעצמי. מין כזאת היא משהו שאנחנו גודלים אליו. אז קודם כל צריך לפטר אותו ולהחליט שהוא לא נמצא אצלנו יותר ואין לו זכות קיום אצלנו. דבר נוסף, צריכים לעשות רשימות מסודרות של תודות או הצלחות שהיו לנו ב-24 שעות האחרונות או בימים האחרונים, כל אחד והטכניקה שלו. ואז אתם יכולים לראות במשך הזמן שהיה לכם מלא הישגים שאתם יכולים להיות גאים בהם. ואז דבר הזה ממלא אתכם שמחה, סיפוק, והכי חשוב, אתם יודעים שאתם כל הזמן צועדים קדימה. אם אהבתם את הפוסט הזה, אני אשמח אם תגיבו, תשתפו או תעשו לייק, והמון תודה שאתם פה. ביי.